אנחנו קוטעים את השידורים לטובת מבזק מיוחד מדרום הארץ, מאשדוד. לא מדובר בקסאמים, לא מדובר בטילי גרד, מדובר על מועצת שכבת ש"ד. אנחנו רוצים להעביר את השידור לכתבתנו בשטח, סתיו. כן, אלעד, אני שמעת, לא קסאם. את שמעת? שמעת את הדיווח האחרון, אנחנו מנסים... מה? לא, אף אחד לא עוזב. שמעת השמועה האחרונה? מה קורה? את לא שמעת, את לא מעודכנת. אני חייבת לציין שאנחנו מנסים פה לעשות מהפכות, ולא רק חינוכיות, הן פנימיות, ואנחנו מחפשים אנשים. את שמעת את זה? אני לא שמעתי על כלום, תספרי על מה אנחנו מדברים. השכבה הזאת, אנחנו מנסים, את יודעת מה אנחנו מנסים? לא, זאת מועצת שכבה! מועצת שכבה? וואו, נשמע מגניב, מה הולך להיות שם? מה הולך להיות שם? את רוצה לדעת מה הולך להיות שם? כן, מה אנחנו מחפשים? איזה אנשים אנחנו מחפשים? אנשים שדבר ראשון יש להם את הדבר הכי יקר בשנת שירות בזמן. אוקיי, אחד. דבר שני, הם צריכים להיות כריזמטיים. אוקיי, כריזמטיים. טוב, אני יודעת. ולדעת להעביר דברים לגרעין שלהם. אוקיי. זה נדיר, אבל... מה עוד? הכי חשוב, יש לנו שכבה מגניבה. שכבה חזקה נבנית ממועצת שכבה חזקה. וואו! על הש"ד. אז אנחנו צריכים אתכם שתתקשרו לאלעד.